בלי חשבון, בהגשת אלי ציפורי. טענה שהולטה השבוע על ידי עוזרו של אביגדור ליברמן, שלכאורה, זו טענתו, יוסי קמיסה, כתב את זה בפייסבוק, ביקש מהיועצת המשפטית הממשלה לקרוא לשניהם להיבדק בפוליגרף, ועל שאלה אחת, האם ליברמן ביקש ממנו לרצוח ניצב במשטרה תמורת $100,000. זה אגב מידע שפרסמה איילה חסון בלי השמות. בוקר טוב לכנרת בראשי. זו רעידת אדמה, לפחות הטענה. אני אומר, אנחנו לא יודעים כמובן אם זה נכון או לא נכון, אבל בשביל לבדוק את זה צריך לחקור. תראה, זו הטענה של אדם שבא בפנים גלויות, זו הטענה של אדם שאומר, קחו אותי לפוליגרף, איזה שתבחרו, אני מוכן לעמוד בפוליגרף הזה, וזו שתיקה של שר שאפילו לא מגיש נגדו תביעה דיבה. אז במאזן הזה אני נוטה יותר לחשוב שיש משהו בדברים שלו. אני חייבת להודות שזה מזעזע אותי, אני קשה לי לתפוס את זה בכלל, אבל כפי שזה נראה, זה הסיפור ואין משהו אחר. אבל תסתכל את ההתנהלות. תסתכל את ההתנהלות של מדינה, תסתכל התנהלות של יועמשית. עזוב הכל. יועמשית. היועמשית אמורה להורות עכשיו ללהב, לפתוח במיידי בחקירה, מבלי לחכות אפילו עוד דקה אחת. והיא לא עושה דבר. והכל והחיים מתנהלים כסדרם. והבן אדם ממשיך לנהל את קופת המדינה, והכל בסדר גמור, ובמשטרה לא קיבלו שום הנחיה לחקור אותו. תגיד לי, מה זה הדבר הזה? אני שואלת באמת, לאן עוד הגענו, שאנחנו, מישהו חטף לנו את הדמוקרטיה, מישהו חטף לנו פה את שלטון החוק, מישהו פה לוקח אותנו לאבדון נוראי. אנחנו, אם אנחנו נסכים למהלך כזה, זה יהיה נורא בעיון. ומהצד השני, אנחנו לא עושים דבר, כי סיטואציה כזאת מחייבת פנייה ליועמ"שית על ידי גורמים מקצועיים, עמותות, אזרחים, והסיבה מאוד פשוטה, שהיא לא תענה ליועמ"שית ולפרקליט המדינה. ואני חייבת להגיד משהו בעניין פרקליט המדינה ולזכותו. כן. כשאני פניתי אליו בעניין שלך, הוא הגיב תוך מספר ימים בודד, וזה לא בפעם הראשונה, זה לא שתתגעס. אני מכירה עוד אנשים שפנו אליו, ובאופן האוטומטי יש שם פעילות, אתה פונה, אתה מקבל מענה, הדברים עוברים, הדברים מטופלים, הדברים נעשים. תסתכל את היועצת המשפטית לממשלה, לא מוצאת אפילו לנכון לרגע לטפל בנושאים המהותיים האלה. היא מוצאת לנכון, זה לא יועצת משפטית לממשלה, זו המזכירת הממשלה. זו מזכירה של הממשלה, או היועצת האישית של הממשלה, היא לא יועצת משפטית. היא יועצת אישית, היא יועצת כסתחים. אחרת אין הסבר מניח את הדעת, למה? פרשה כזאת לא נועלת פה את במיידי. לא ננעלת במיידי על ידי חקירה, אף אחד לא אמר מעצרים, אף אחד לא אמר שום דבר, אף אחד לא אמר כלום. על אף שמדובר בעבירה חמורה של הזמנת רצח, אוקיי? אף אחד לא אמר את זה. אבל איך אפשר להתעלם מזה בכזאת בוטות? ואנחנו צריכים לעשות מעשי. צריכים לפנות כדי שהיא לא תענה. כי ביום שהיא לא עונה, יש לנו את זכות העמידה מול בגץ. וברגע שאנחנו נלך לבגץ, אחרי שניצינו את ההליכים, נלך לבגץ ונשאל אותו מה תפקידה של היועצת המשפטית לממשלה. האם תפקידה לא להורות במקרה כזה על פתיחה בחקירה? זה לא נשמע לכם הגיוני? יכול להיות שבגץ יכשיר את המעשה שלה, ותראה מה קרה. הלכה המדינה, ולמה הלכה המדינה? סיבה מאוד פשוטה. כי אם הם יורו על זה, על סיטואציה כזאת, אם הם יתעלמו מסיטואציה כזאת, יש לך הכשר מוחלט, הכשר, להזמין רצח של אדם, וזו לא תחשב עבירה. אתה מבין את המשמעות? ככה הולכת מדינה לאיבוד, ככה הולכת דמוקרטיה לאיבוד. מדהים, זה פשוט עניין מטלטל טוב, אבל יש לה זמן לעסוק בחקירות אחרות, כמו חקירה על התרדת עד, את יודעת, התרדת עדה, כביכול, לא, אני אומר את זה בציניות כמובן, אבל... כן, זו ברור, זה שאתה תפרסם תמונה מגוגל,
מגוגל, אז ייקחו אותך לחקירה, שזה מהותי, לקחת את להב, לרתום את להב לדבר כזה, ולהכניס אותך לחקירה, זה ברור. אבל שעד מדינה יגיד אני מאוים, זה לא חשוב. שבא אדם שטוען, שר האוצר ביקש להזמין דווקי רצח של קצין משטרה בכיר, שום משפט. שהוא מעורב בקזינו, שום משפט. שיש לו עסקים חופקים בארץ ובגלל זה אין התערבויות מסוימות שלו, שום מילה. אף אחד לא חוקר, אף אחד לא בודק, אף אחד לא כלום. תגיד לי, מה מסתתר מאחורי הדבר הזה? משהו נוראי ומסוכן וחמור מסתתר מאחורי הדבר הזה. אי אפשר אחרת לתרגם את הדברים האלה ולהגיד, אוקיי, זה חלק מהמקצועיות שלה. היא סברה שאין מקום להורות על פתיחה בחקירה, אז בסדר, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות? כי יש כאלה שלא חוקרים אותם, ויש כאלה... בוא נתאר לעצמנו מצב שעוזר של נתניהו לשעבר, כותב פוסט כזה. לא, סתם, מה היה קורה פה? מה היה קורה פה, אלוהים? אני אגיד לך, אם נתניהו היה לרגע אולי בחול, הם היו מעבדים את האינטרפול. איך אני איתך? בסדר? הם לא היו באים ואומרים לו, תחזור, אנחנו פותחים בחקירה. הם היו מוודאים שהאינטרפול עוצר אותו כדי שתתבצע החקירה. ככה זה היה מתבצע, זה פשוט מאוד. כן, דברים עצובים מאוד, באמת היועצת המשפטית לממשלה, כמו שאת אומרת, היא לא ממש שומרת סף כמו שהם אוהבים לקרוא לעצמם, אלא שומרת סף של הפרטית. לא, היא לא שומרת סף, אני משווה אותה לפקידה פלוגתית, שהיא הפקידה רק של הפלוגה הספציפית הזו, שאין כאן שום עניין של ממשלה, הממשלה באה לשרת את הציבור, ממשלה אמורה לשרת ציבור, ממשלה אמורה לפעול על פי הנחיות החוק באופן כללי וכלפי ולטובת ונגד כלל האזרחים. וכאן אנחנו רואים שהממשלה הנוכחית לקחה, פיצלה את העם הזה, הובילה חלק להיות מדושנים, להיות אנשים שמקבלים הגנות מסוימות, לקחת את כל המערכות, להשתמש בהם לצרכים שלהם, וגם תראה מה הם עשו, הם לוקחים ומרפדים את כל מוקדי הכוח באנשים שלהם, כי הם יודעים שיכול להיות שהם סיימו את הקדנציה שלהם, אני לא יודעת, אין לי מושג, אני לא מביאה ואני לא קוזה עתידות, אבל הם אומרים לעצמם, לא ניקח את הסיכון הזה, היה ויקרה סיטואציה כזאת, אנחנו יודעים שלמרות שיש ממשלה אחרת, מוקדי הכוח בשליטה שלנו, מוקדי הכוח בידיים שלנו, ומפה בעלה, כל הסיפור עבוד, ככה זה נראה לצערי הרב, וזהו, זו הסיטואציה. כן, גם העניין הזה של שוב פעם חוזרת פרשת בנט 2 עם ברעננה עם לפיד ותל אביב, הוא לא ממש עבר לירושלים למרות שהייתה תמונה של אשתו. עם המזוודה האדומה, לא? בצניעות. כן, בצניעות, עם זר פרחים, בעיתוי הכי מדויק. תראי, איך הם מדייקים, ליאמר לזכותו ולזכותה. הכל הבימה, הוא ממשיך לגור בתל אביב, והיא ממשיכה לגור בתל אביב, ויש עבודות בינוי. לא, תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. כל עוד הוא גר בתל אביב, אוקיי? כל עוד הוא גר בתל אביב, בבית שלו, ולא עושה מעשה בנט, ולא מקים שם מבצר, אני לא מתערבת בזה, זה לא מעניין אותי, אני לא רואה בזה שחיתות. מה שבנט עשה, הקמת המבצר הזה, השינוי, שימוש בכספי ציבור, לקחת את הכסף של האזרחים בשלב כזה, 50 מיליון שם, ולהפתוח את הבית שלך למבצר, תגיד לי, פתאום השבת לא מחליט להקים את זה לראש הממשלה הזמני הזה? מסתבר שלא, מסתבר שאין כל כך איום ממשי על ראש הממשלה. לא החליפי ולא הקיים. זה לא. כן, זה עצוב מאוד, אבל במקרה שלו יש שם עבודות בינוי כלשהן, זה שהוא מנסה להגיד שהוא חוסם אותם, בולם אותם, איש אינו יודע מה קורה, עבודות כן. כאלה ואחרות יש, אני לא יודע אם בהיקף של בנט, אבל יש שם. כנרת? כנרת? כן, אתה שומע אותי? כן, רגע, איבדנו את... אני אומרת שאצל בנט כנראה שהאזרחים שם
היה אכפת להם לבוא ולדווח על זה, כי זה פגע בהם. כנראה שליאיר לפעמים, יכול להיות שאם באמת מתבצעים שם עבודות ודברים כאלה, יכול להיות שלאזרחים שם יש אינטרס שהוא יישאר, והם מוכנים... זה המיליה שלו, צפון תל אביב, כנראה ש... יכול להיות. כנראה שמחבקים ומלטפים כל עבירה על החוק. ככה זה עובד, אנשי שלומנו. כנרת בראשי, ברוך שובך קודם כל לישראל. תודה רבה. שבוע הבא, אולפן הפתוח של כנרת בראשי. עם אלי ציפורי בבית המשפט המחוזי, על אף הניסיון להשתיק אותך, וחברי הפאנל, אבי ואז, מושי קוברסקי, טליה איינורן, וכמובן כאורחת לרגע, כי אוטוטו היא לא תוכל כבר, ועורכת הדין טל גוטליב ואחרים, ואני מאמינה שיהיה מעניין מאוד. מאוד מעניין, יהיה מאוד מעניין. כנרת, שבת שלום. שבת שלום, תודה אלי, ביי. פרשה שקצת...